אוקיי, אז שלום, אני כאן קילר, ואני בקשר להגרלה. כמובן, אני הקלטתי את ההגרלה, ומשום מה זה לא הקליט לי את המיקרופון. אז יצא הערוץ שלו, דארק גיימר, עכשיו הוא איתי בשיחה. שזה אני! לא רוצה, אתה נורמלי שלך. טוב, המספר שלו יצא 67, זה עכשיו יהיה על המסך, אני לוחץ, זה יצא המספר שלו. כן, תנו לו סאב לערוץ, עכשיו אני אעבוד איתו על האינטרו. כן. וטוב, בערוץ שלי יהיו עוד הרבה הגרלות, כל מיני דברים, באנרים, תמונות וכל האלה. אל תדאגו, לכל אחד תהיה את האפשרות לזכות. ורציתי להגיד, כשהסדרת סורווייבל היא לא תעלה זמן מה, כי יש בעיות. טוב שאני לא אעביר נושא. טוב חבר'ה, אם אהבתם סרטון תנו לייק, תנו סאב, גם לערוץ שלו. כן, תגנתו, איך להוריד מודם. תנו רק קליט. מיינקראפט. תנו רק קליט, תנו רק קליט. יש לו רק 2 סרטונים, ומזה יש לו 26 סאבים. 20,000, 120. טוב חבר'ה, אז יאללה ביי. ביי!